אל מלא רחמים, שכן ברמים, המצא חללי חיל האוויר. אקריא לפניכם את מגילת היסוד של מדינת ישראל, אשר אושרה בקריאה ראשונה על ידי מועצת העם. ה' באייר 1948, תקומתה של מדינה יהודית בארץ ישראל. למחרת היום, 15 במאי, פולשים לישראל הצעירה, מדינה בת יום, הצבאות המסודרים של מדינות ערב, מדרום, ממזרח ומצפון. הייתה זו מלחמה קשה ביותר שגבתה למעלה מ6,000 הרוגים, למעשה מעל 10% מקרב כלל האוכלוסייה היהודית. מאז חוגגים מדי שנה בישראל את החג המציין את עצמאות מדינת ישראל. באופן סמלי, אך בעל משמעות עמוקה, את חגיגות העצמאות של ישראל חוגגים כל שנה בסיומו של אחד הימים העצובים ביותר במדינה, יום הזיכרון לחללי צה"ל. כאמור, הסמיכות הזאת אינה מקרית, וכמעט בכל הצלחה יש בצד משפחה שחרב עליה עולמה. שירות האוויר היה הגרעין ממנו צמח חיל האוויר. תחילה עם מעט מאוד מטוסים קלים, מעט טייסים ואנשי צוות קרקע. נעשו מאמצים רבים על מנת לרכוש מטוסי קרב. לבסוף נרכשו מטוסי מסרשמיט בצ'כוסלובקיה. בעקבות פלישת צבאות ערב נעו כוחות מצריים רבים לכיוון תל אביב, ולא היה כוח שיוכל לעוצרם. חיילי גבעתי פוצצו את הגשרים בדרך לתל אביב. הוחלט להטיל למערכה את 4 מטוסי הקרב הראשונים והיחידים. 4 מתוך 5 הטייסים היחידים בטייסת, לו לנארט, מודי אלון, עזר ויצמן ואדי כהן, יצאו לגיחה הקרבית הראשונה של חיל האוויר הצעיר, גיחה שמשמעותה כבדה ביותר, אך היה ברור שאין ברירה. הפתעת המצרים הייתה מושלמת, ועצרה אותם על גשר עד הלום, עד להתארגנות כוח גבעתי מולם. אך מגיחה גורלית זו לא חזר אחד הטייסים. אדי כהן, זיכרונו לברכה, נפגע ונהרג. ההצלחה הייתה משמעותית, כך גם המחיר. 20% ממצבת הכוח האווירי הלוחם. ב10 במאי 1948 מזג האוויר היה קשה. מפקד חטיבת הראל, יצחק רבין, מבקש סיוע אווירי לפני תקיפה קשה במיוחד, תקיפת בית מחסיר לפריצת הדרך לירושלים. ב3 ניסיונות של מטוסים קלים, נורסמן, שנקרא החמור המעופף, ובוננזה, לא צלחה התקיפה. בניסיון התקיפה השלישי, מטוס הנורסמן עם 6 אנשי צוות, ביניהם מפקד טייסת הגליל דני בוקשטיין, התרסק על צלע ההר, שלימים נקרא הר הטייסים. מנוע הנורסמן המרוסק משמש עד היום כגלעד לחללי חיל האוויר. מדי שנה מתאספים בגלעד חיל האוויר ביום הזיכרון לחללי צה"ל אנשי חיל האוויר בעבר ובהווה, וכן המשפחות השכולות, על מנת לציין את זכרם של הנופלים. 16 באוקטובר 1948. טייסת הקרב הראשונה, טייסת 101, כבר מאורגנת. 2 מסרשמיטים, מוטסים על ידי מודי אלון, מפקד הטייסת, ועזר ויצמן, לימים נשיא מדינת ישראל, ממריאים לתקוף את המצרים. בסיום התקיפה, שבים המטוסים לנחיתה בנפרד. המטוס הראשון לא מצליח להוריד את גלגליו, ותוך כדי ניסיונות חוזרים ונשנים, מתחיל לפתע עשן לצאת ממנוע המטוס. המטוס ממשיך בהנמכה, ולפתע פוגע בקרקע. הטייס נהרג. מירה, אשתו הטריה של מודי אלון, בחודש הרביעי להריונה, ממתינה לו במשרדו. היא יודעת שטייס אחד נהרג, אבל אינה יודעת מי. המתח גואה. איך נודיע לה על האסון? האמת המרה נחשפת ברגע שהיא רואה את עזר ויצמן. כאמור, כמעט בכל הצלחה,
יש משפחה שחרב עליה עולמה. כך הלך ונבנה חיל האוויר, שרשם פרקים מפוארים בתולדות המדינה. חיל האוויר שהבין למין יומו הראשון שחלק בלתי נפרד ממשפחת חיל האוויר היא משפחת השכול. רבות סופר על קרבות וגבורות, אין ספק שסיפור נפילתם של רבים הוא הירואי. אך חיל האוויר, ארגון לוחם ומתפתח עם הזמן, מבין שכדי לשמור על ביטחונה של מדינת ישראל יש להשקיע בביטחון השוטף שבין המלחמות, וכן באימונים ובהכנה לקראת מלחמה. שמות רבים נוספו לקיר ההנצחה בתקופות שבין המלחמות בתאונות שונות. כולם, גם אם לא בשעת מלחמה, נפלו על אותו מזבח, נפלו בעת מילוי תפקידם למען קיומה של מדינת ישראל. 0745, 5 ביוני 1967. עשרות מטוסי קרב מושכים גבוה לשמיים. עוד רגע קט, בהגיעם לגובה הנכון, הם יגלגלו ויצללו למטה, איש איש למטרה שתוכננה בקפידה רבה. הם יתעלמו מאש נגד מטוסים המנסה להפילם, הם יטילו את הפצצות התלויות מתחת לכנפיהם, הם ימטירו מטר של כדורים אל מטוסי האויב. הם יכתבו בדפי ההיסטוריה את אחד מפרקי המערכות האוויריות המזהירות ביותר. הם ישמידו וישתקו את חילות האוויר שתכננו לתקוף ולהרוג את אזרחי ישראל. כך הצהירו אותן מדינות ערב מדי יום בכל אמצעי התקשורת. ההצלחה הייתה עצומה והכתה גלים בכל רחבי העולם, אך מה שפחות מוכר ורק בחיל האוויר זוכרים זה את המחיר הכבד. 15 טייסים לא שבו לבסיסם בסיום היום הראשון של מלחמת ששת הימים. כמעט 10% מהכוח האווירי הלוחם. כבר ציינו קודם, כמעט בכל הצלחה יש משפחה שחרב עליה עולמה. באוקטובר 1973 חל יום הכיפורים, היום הקדוש ביותר ליהודים. באופן מפתיע ובצורה מתואמת תוקפים את ישראל, סוריה ומצרים. קווי ההגנה היו דלילים וקרסו עד מהרה. צהל מוטל אל המערכה כשידו על התחתונה. חיל האוויר מתקשה להתמודד עם מערך עצום של טילי קרקע אוויר. המטוסים מנסים לחמוק מן הטילים בטיסה בגובה נמוך, אך שם סופגים אש כבדה של תותחים נגד מטוסים. למרות כל הקשיים, מצליח חיל האוויר לסייע לכוחות היבשה, לפגוע בחילות האוויר של מצרים וסוריה ולהפיל מטוסים רבים, ואף לזרז את קיצה של המלחמה על ידי תקיפות עמוק בעורפו של האויב ופגיעה במתקנים אסטרטגיים חשובים. ההקרבה הנדרשת הייתה עצומה, והיה ברור שהמחיר יהיה כבד. חיל האוויר איבד כרבע ממטוסיו. גיבורים רבים חרפו נפשם למען מולדתם. כולם רצו לחזור הביתה בשלום, אך גם ידעו שלקיומה של המדינה יש מחיר. הם ויקיריהם שילמו אותו. חיל האוויר נטל חלק מרכזי במלחמות ובמבצעים רבים נוספים, מאבד אנשים יקרים לאורך הדרך, אנשים שלא יישכחו לעולם. לאורך השנים חיל האוויר ביסס את כוחו והישגיו חבקו עולם. אז הוחלט לפרוץ גבולות חדשים והחיל שם פעמיו למעלה, אל עבר החלל. תחילה בעזרת לוויינים נכנסה ישראל למועדון אקסקלוסיבי עולמי, למועדון החלל. בהמשך התקבלו אנשי חיל האוויר הראשונים לקורס אסטרונאוטים בנאסא. אלוף משנה אילן רמון, זיכרונו לברכה, נבחר לישראלי הראשון שזכה לטוס אל החלל, לחצות את גבולות האטמוספירה ולהעניק לחיל האוויר את שמו החדש, חיל האוויר והחלל. ושוב, כמעט בכל הצלחה, היה עלינו לשלם מחיר כבד. אילן רמון לא זכה לחזור ולספר על הישגו המדהים. חיל האוויר שומר על קשר עם המשפחות השכולות, מאמץ אותן אל ליבו, מעריך ומוקיר את הקורבן העצום שהקריבו. הקורבן שאפשר להצליח. הקורבן שאפשר את הקמתה וקיומה של מדינה שלמה. היא מדינת ישראל. יהי זכרם ברוך.